חברים, אנחנו צריכים להכניס כמה שיותר עטים. תראו, אם אני פוגע בכמה שיותר כחולים, רשום שם לעשות לייק. ואם אדומים, דיזלייק. אבל אני אפגע רק בכחולים. לא. לא. מה? נו, תביא כחולים, יופי. אדום. כחול. עוד שנייה פספסתי כחול. הופה, השגתי 8, זה אומר 8 ו9 לייקים עכשיו 10 לייקים, עכשיו 11 לייקים, עכשיו 12 לייקים, עכשיו 13, עכשיו 14, ועכשיו 15, ועכשיו 6, כמה? ועכשיו 17, ועכשיו 18, ועכשיו 19, ועכשיו 20. עכשיו 24. וואי, כמה? יוצא בלי סוף כחולים. לא זה